אהלן אנשים, היום אני רוצה להראות לכם עבודה עם הספרייה לוגינג, בעצם ספרייה שעוזרת לנו לתעד את הקוד שלנו, את הסקריפט שלנו, כשהוא רץ, על פי כל מיני תנאים שאנחנו יכולים להגדיר. <coughs> משהו מאוד דומה למה שבדרך כלל אנחנו עושים עם פקודת הפרינט, אבל פרינט זה כזה קצת יותר כללי, ו... עם לוגינג אנחנו יכולים לעשות את העבודה קצת יותר מדויקת. אז בואו נראה, הדוגמה הראשונה הכי פשוטה לוגינג נקודה לוג ולפה אנחנו יכולים לרשום את ההודעה שלנו. אוקיי? אבל זה לא מספיק, כמו שנראה אם אני אנסה להריץ את זה ככה, אני אקבל error כי חסר איזשהו ארגומנט. הארגומנט שחסר לנו זה מה הדרגת חומרה בעצם של השורה הזאת. אוקיי, נגיד אנחנו רוצים לתעד איזושהי, קראנו לפונקציה וזה מה שקורה. אנחנו רוצים לתעד שקראנו לה. אז נגיד אה, אנחנו שולחים בה איזה שהם פרמטרים או שקוראים ב, לפונקציה הזאת רק במקרים מיוחדים או משהו כזה, אז יש דבר כזה שנקרא חומרה, אוקיי? יש פה איזושהי טבלה שמתארת את הדרגת חומרה. בעצם, Not Set הוא לא, לא, לא מוגדר כאחד מהלבלים, אבל הלבל הכי נמוך זה דיבאג, זה פשוט אתם רושמים איזושהי הודעה. אינפו זה אם אתם רוצים לתעד איזה שהם מקרים מסוימים של, נגיד אובייקטים, או שאתם מריצים איזשהו אלגוריתם ואתם רוצים לתעד את הפרמטרים הספציפיים שהוא עבד עליהם. וורנינג uh, זה איזושהי אזהרה מסוימת, שמשהו קרה שטיפה היה קצת לא צפוי, או משהו שמתקרב אל איזושהי מצב בעייתי. ארור uh, זה כמובן מצב שכבר יש לנו איזושהי שגיאה, ואנחנו רוצים לתעד אותה. ומצב קריטי זה כבר אוקיי, uh, okay, חבר'ה, יאללה. נתחיל מחדש, אתם צריכים... Uh, אוקיי? Okay, להבין מה קרה פה, בגלל שזו הדרגה הכי חמורה שאפשר, ואם זה קרה, אז יש לנו פה בעיה. אוקיי, okay, זה נותן לנו איזשהו מדרג כזה, איזשהו סולם שאנחנו יכולים להשתמש בו. אגב, הצורה שאנחנו משתמשים בו זה או עם מספר או עם אינטיג'ר, אנחנו יכולים לכתוב פה 10, 20, 30 וכו', okay? או עם המילים האלה, ככה, פשוט זה אינם. אנחנו יכולים לעשות כזה לוגינג נקודה וורנינג, אוקיי, okay, וזה ייתן לנו את השורה הזאת. וורנינג, רות, זה ה... בעצם הרות לוגינג, יש איזשהו אובייקט לוגר, אז זה הרות שלנו. וההודעה ששלחנו. אוקיי, עכשיו בכוונה בחרתי וורנינג להראות את זה דווקא מהדרגה הזאת, בגלל שהמצב הראשוני, לפני שבעצם עושים משהו, ראיתם, לא כתוב פה כלום בינתיים, אנחנו פה יכולים לעשות איזושהי קונפיגורציה ללוגינג שלנו, אבל אם אנחנו לא משנים שום דבר, אז הוא רושם לנו הודעות רק מוורנינג ומעלה, אוקיי? אם ננסה לרשום הודעה מסוג אינפו, אז המצב הראשון, הבסיסי, לפני שאנחנו משנים משהו, הוא מתעלם מהודעות כאלה, הוא רק ייתן לנו הודעות וורנינג ומעלה, כמו שראינו, או ארור. אוקיי, okay, אז אנחנו רואים שזה ככה. אז איך משנים את הדבר הזה? אז יש בעצם, על הלוגינג, יש מתודה בשם basic. קונפיג, אוקיי? Okay. ואליה אנחנו נשלח ארגומנט בשם level, אוקיי? Okay, עם הערך שאנחנו רוצים. וככה אנחנו בעצם מייצרים קונפיגורציה שונה לדפולטיבית שמגיעה לנו עם החבילה הזאת. אז ככה נשנה את הלוגינג לבל שלנו, ואז פה אנחנו נוכל להשתמש נגיד באינפו. אוקיי, okay, ואנחנו נראה שעכשיו ההודעות אינפו יעבדו לנו, גם הודעות דיבאג יעבדו לנו עכשיו. אוקיי? Okay. אז ככה רושמים הודעות. עכשיו, אנחנו יכולים לעשות עוד משהו עם ה... basic config הזה, אנחנו יכולים לשנות את האופן שההודעה מודפסת, אתם רואים כרגע זה מודפס בצורה כזאת, לא משהו, אז יש אפשרות להוסיף פה עוד ארגומנט, שהארגומנט הזה נקרא format. עכשיו, format מקבל איזשהו string שהסטרינג הזה יש לו כל מיני סימנים מיוחדים ואתם יכולים ללכת, אני אשאיר למטה לינק לעמוד שאתם יכולים לראות עוד כל מיני סוגים, אבל נגיד אחד מהסוגים שאתם יכולים, אחד מה, מהסימנים, סליחה, שאתם יכולים לרשום פה זה משהו כזה, אתם בעצם משתמשים בסימן הזה של האחוזים ו-S בסוף, ואז יש ביניהם סוגריים ובתוך הסוגריים יש את השם. של מה שהחלק שה... של, ה... של ההודעת דיבאג שאתם רוצים שיירשם. אז כרגע אנחנו נקבל רק את ה-Level Name, אוקיי? אז עכשיו, אם אנחנו נריץ את זה, אז לא משנה מה, יהיה לנו רק את ה-Level Name, כי זה הפורמט, הוא ככה נראה, יש רק את ה-Level Name. אם אנחנו רוצים גם את ה-Message עצמו ששלחנו, אז אנחנו נוסיף לפה פשוט, עם נגיד כמה רווחים. נוסיף לפה אותו דבר גם כן עם הסימן אחוזים ו-S ובאמצע מסאג' עכשיו אם נריץ את זה אז אנחנו נקבל דיבאג ואז שינינו את הפורמט מההתחלה בלי זה זה היה ככה ועכשיו זה ככה אנחנו יכולים להוסיף עוד משהו אני אראה לכם נגיד את, ה, את הזמן שבו ההודעה הזאת נרשמה אז עושים את זה ככה נעשה ביניהם גם אולי נעשה פה כאילו ככה זה קצת יותר מיוחד אוקיי, okay, אז עכשיו זה יראה קצת יותר יפה. אוקיי, okay, אז אנחנו מקבלים פה, זה הזמן של ההודעה דיבאג, זה הסוג שלה, איזה דרגת חומרה היא הייתה. כן, okay, עכשיו אנחנו נעשה פה עוד הודעה ועוד הודעה. אוקיי, okay, ועכשיו פה נעשה info. עכשיו פה נעשה... אוקיי. Okay. עכשיו אנחנו נקבל שלושה הודעות שונות, כל אחת בדרגת סבירתי אחרת, וזה המסד של כל אחת מהם. אוקיי, אז זה בסיסי מאוד עם הספרייה עצמה של הלוגינג, איך אפשר לעבוד, ועם המתודה הזאת של הלוג. אגב, הדבר הזה אפשר בעצם לחסוך את זה, כי יש פה איזשהו קצת מתודה יותר נוחה, אני אראה לכם מה הכוונה. אז אנחנו יכולים להשתמש בלוגינג בעצם ככה, אנחנו עושים לוגינג נקודה דיבאג ואז לפה ישר אנחנו שולחים את ההודעה שלנו אוקיי, okay, וזה בעצם אותו דבר בדיוק כמו לרשום את השורה הזאת ככה וופס, כן, ככה אז זה וזה אותו הדבר, אז יש לנו לכולם נגיד גם אינפו, יש את אותו הדבר אנחנו יכולים לעשות ככה אוקיי okay. ולעשות וורנינג גם. אז אוקיי, לשים לב. פה זה עם אותיות קטנות. אוקיי, ואז את כל אלה אנחנו לא צריכים. זה עושה בדיוק את אותו הדבר. פשוט ישירות עם המתודות האלה. אוקיי, קיבלנו את אותה תוצאה בדיוק. אוקיי, אז ככה אנחנו עובדים ישירות עם הספרייה הזאת. אבל אז צורת העבודה הזאת מתאימה רק לסקריפטים כאלה, רק של עמוד אחד, והרבה מאוד פעמים אנחנו רוצים לשלב עוד כמה ספריות פה, נגיד יצרנו כמה קלאסים, אנחנו מחלקים את זה בכמה קבצים שונים, ובכלל אנחנו רוצים שיהיו לנו אה, כמה קבצים שונים, אה, לא הראיתי בכלל איך לעשות אה, קובץ, אה, אז בואו נראה רגע איך לעשות את זה לתוך קובץ, אז אה, פשוט מוסיפים לפה עוד ארגומנט. אוקיי, okay, נגיד uh, בבייסיק קונפיג אנחנו עושים פה uh, עוד ארגומנט בשם פיילניים, אוקיי, okay, וזהו, זה מספיק. אתם נותנים לו את השם של הפייל, וזה פשוט יידע לבד, אוקיי, okay, ברגע שנריץ את זה אנחנו רואים לא מודפס לנו הפעם כלום, ואם נלך uh, ל... אני מעלה כמה פעמים זה פתוח. הנה, אם נלך לפה, אז נראה שיצא לנו פה קובץ. Test, וזה מה שיש בתוכו. אוקיי, okay, אגב, למי שתוהה, עכשיו אם נריץ עוד פעם את הסקריפט שלנו. אוקיי, okay, רצנו את זה שוב. אז עכשיו אם אנחנו... עכשיו אם אנחנו נפתח את הקובץ הזה, אז אנחנו נראה שהוא מוסיף, הוא עושה append. הוא לא מוחק כל פעם, אז אנחנו יכולים להיות רגועים, כל פעם הוא רק יוסיף לנו עוד ועוד ועוד. רואים זה בזמנים שונים. נעשה את הכל עוד פעם. זה איזה שהוא פשוט מוסיף לנו. אוקיי, okay, רק שנייה. Yeah. פשוט מוסיף עוד ועוד ועוד שורות ללוג. אז ככה עובדים עם הקובץ. אוקיי. Um, okay. עכשיו, uh, בעצם, בוא נראה עבודה קצת יותר נכונה עם זה. כי בעצם, לא באמת עובדים ככה. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מייצרים לוגר, אוקיי? Okay? ואנחנו מייצרים אותו על ידי המתודה הזאת, אנחנו בעצם לא באמת מייצרים אותו, אלא אנחנו מבקשים. מהספרייה מה... שתביא לנו את הלוגר, כי יש ללוגר כל הזמן אה, מוכן ברקע, אוקיי? ואנחנו משתמשים במתודה get loger, והיא מחזירה לנו את הלוגר. עכשיו פה אנחנו צריכים לתת איזשהו name, לתת אה, שם ללוגר שלנו, אז נקרא לו נגיד my loger, loger, אוקיי? ועכשיו יש לנו אובייקט לוגר, זה זה. בוא נעשה רגע פרינט. נראה אותו. הנה, חתיך. סבבה? אז עכשיו מה שאנחנו נעשה לו, אנחנו נעשה לו set level, כי גם ללוגר הזה אנחנו יכולים להגדיר עכשיו מה ה שלו. אוקיי, אז אני מזכיר אחד מאלה. אז הלוגר הזה הולך להיות אה, במצב info. ו... עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה אנחנו צריכים לייצר פורמטר. אתם זוכרים? עשינו מקודם אה, פורמט מיוחד. אז עכשיו אנחנו נשתמש בדבר הזה. פורמטר, ונשלח לתוך הפורמטר את הדבר הזה. וזה יחזיר לנו אובייקט פורמטר. אוקיי, אז נשמור את זה לתוך משתנה בשם פורמטר. אז זה יחזיר לנו פורמטר. ועכשיו מה שאנחנו נעשה זה אנחנו נגדיר הנדלר, פייל הנדלר, שזה בעצם הכלי שאיתו הלוגר שלנו הולך לשמור uh, קובץ. ואנחנו עושים עכשיו את כל הברדק הזה בשביל שאנחנו נראה שאנחנו נוכל לייצר כמה לוגרים שונים ולרשום במקביל, כשאנחנו מריצים את התוכנה שלנו, מ כמו שאמרתי, כמה ספריות שונות. אז uh, בעצם uh, אנחנו נוכל להגדיר לכל לוגר כזה uh, קובץ שונה, אבל בגדול עושים את זה ככה, זה מחזיר לנו... Uh, פייל uh, הנדלר כזה, אוקיי, okay, אז uh, זה זה, קראתי לפייל הנדלר הזה דוג, אז זה דוג לוג, אוקיי, אנחנו תכף uh, נראה דוגמה עם uh, משהו כזה. Um, uh, ומה עוד אנחנו צריכים לעשות? אה, ah, אז עכשיו אנחנו צריכים בעצם להגדיר להנדלר שלנו, אוקיי, okay, לדבר הזה, אנחנו צריכים להגדיר לו מה הפורמטר, אז יש לו מתודה שנקראת set formatter, ואליה אנחנו שולחים את ההנדלר, אוקיי? Okay, פשוט ככה. לא, לא את ההנדלר. סליחה, אנחנו שולחים לו את הפורמטר, כן? Okay. אוקיי, okay, ועכשיו ללוגר, לדבר הזה, אנחנו צריכים לעשות handler. אז אנחנו אומרים לו add handler. אוקיי? Okay, ואל ההנדלר הזה אנחנו שולחים את ההנדלר שיצרנו. אוקיי, okay, אז uh, נחזור על זה רגע. אנחנו מייצרים לוגר. לא מייצרים, בעצם מבקשים את הלוגר מהספריית uh, לוגינג. Uh, אז יש לנו פה לוגר. אנחנו מגדירים מה ה-level של הלוגר הזה. ככה. אוקיי? Okay, פשוט set. אחר כך מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים ב... ספריית לוגינג כדי לייצר אובייקט מסוג פורמטר, אוקיי? וכדי לייצר אובייקט מסוג פייל-הנדלר. אחר כך אנחנו, ההנדלר שלנו, אנחנו מגדירים לו פורמטר ושולחים אליו את זה, אוקיי? ואז ללוגר שלנו אנחנו מחברים את ההנדלר הזה, אוקיי? אז הנה, זהו, עשינו את כל מה שצריך. הדבר הזה בעצם אמור לאפשר לנו uh, להשתמש בלוגר בדיוק אותו דבר כמו שראינו מקודם נגיד uh, אנחנו רוצים לעשות uh, איזושהי הודעת אינפו אוקיי okay, ואנחנו uh, נשלח לתוכה את השם את uh, ה-message uh, hello from לוגר. אוקיי, okay, אז uh, נריץ את הדבר הזה. ומה קיבלנו? לא קיבלנו כלום? סתם, קיבלנו קובץ. איפה הוא? הנה. אז זה מה שקיבלנו. וזה יצא בצורה הזאת, אתם יודעים למה. נכון? בגלל זה. אוקיי, okay, אם היינו רוצים uh, לראות את ה... את הזמן, אז ראינו את זה ממקודם, אנחנו עושים איזשהו משהו כזה, מוסיפים את השורה הזאת פנימה, אוקיי, okay, עכשיו נריץ את זה, אוקיי, okay, אז עכשיו פה יהיה לנו, השורה הראשונה פשוט נרשמה, נשמרה עוד ממקודם, עכשיו כל השורות להבא יהיו כאלה, okay, אוקיי? אפשר למחוק את זה בסתם. אוקיי, okay, אוקיי, okay. אז uh, בואו נראה את הדוגמה הזאת קורית במצב uh, ככה, אני אמחק את כל מה שיש פה. כן, uh, זה רגע, זה מה פתוח לי פה? זה פתוח. אוקיי. Okay. עדיין. רגע. אפשר, אפשר? עוד לא? רגע. מאוד פתוח פה. זה, בוא נראה. או, אז עכשיו התיקייה שלנו ריקה, ועכשיו אני אביא לתוכה בעצם שני סקריפטים. אז הסקריפט הראשון שלנו הוא מאוד דומה למה שראינו מקודם. אנחנו מביאים את הספרייה הזאת, ומייצרים את השם. עכשיו פה השתמשתי בשם name בשביל שיהיה... לכל מודול, השם של הלוגר יהיה השם של המודול ש... שמריץ אותו, אוקיי? Okay. אז פה, בגלל שזה משמש כקלאס, אנחנו נשתמש בקלאס הזה תכף, פה, בתוך הסקריפט הזה. כן, okay, אנחנו נייבא את דוג, זה קלאס דוג. אוקיי, okay, נייבא את זה. וגם פה אנחנו בעצם מגדירים לוגר, אבל ה-name פה הולך להיות מיין, וה-name פה הולך להיות לפי דעתי dog. אוקיי? Okay? עכשיו, פה בתוך הסקריפט, script ה-driver כאילו, מה שאנחנו עושים זה נסה, נכתוב את ההודעה הזאת, Script Start, ואז creating dogs, וזה מה שצריך להירשם. לקובץ, driver log. אבל בדוג הגדרנו לוג בשם דוג, אז יהיה לנו דוג לוג, ואז פה כל פעם שנייצר דוג, אז אנחנו נדפיס בעצם info שנוצר כלב חדש. אוקיי, אז פה אנחנו מייצרים כלבים. אוקיי, okay, וזה הדבר שאנחנו מדפיסים הודעות דיבאג, התחלנו את הסקריפט ואנחנו מייצרים חיים. אוקיי, okay, אז בואו נריץ את זה, יופי. בואו נסתכל פה, הנה נוצר לנו דוג ונוצר לנו דרייבר, אז בדרייבר נוצר לנו דיבאג סקריפט סטארט, דיבאג קריאיטינג דוגס, ו... בדוג... כל פעם שיצרנו כלב, נוצר לנו בעצם השורה שמתעדת את היצירה של הכלב הזה. אוקיי, אז זהו, אז עברנו על הכל, מה שצריך עם הספרייה הזאת לוגינג. זה טוב, תשתמשו בזה בקול שלכם, זה מאוד עוזר, ויאללה ביי.